Check it! רבותיי, באנו לקחת אתכם הביתה. כולם לארוז את החפצים ובשקט לצאת החוצה אל המטוס המחכה לכם בחוץ. אלה שיכולים ללכת, ילכו בעצמם. הפצועים וכל השאר, החיילים יעזרו להם. בשקט ובלי פאניקה. סלח לי, אתה המפקד? כן, אני המפקד. מה יהיה עם אמא שלי? מה שיהיה עם כולם. כן, אבל היא לא פה. מה קרה? לקחו אותה לבית החולים בקבלה. מה שמה? דבורה בלום. דבורה בלום. ניקינו את המדיין הראשי, מפנים לאט לאט אנשים למטוס, עבור? מהבייק רוצים לדעת מה מצב הנפגעים. בספירה ראשונה, 3 הרוגים ו5 פצועים מקרב בני ערובה. אצלנו, 4 פצועים, יוני ביניהם. בני שומע? בני, יש לי בעיות עם התדלוק, זה ייקח הרבה זמן, מה לעשות? אל תתעכבו, תדלקו בניירובי. כשאתה חוזר בארץ, אתה נוסע עוד פעם לאמריקה? לא, חביבי. איך שמגיעים, פותחים את המסעדה מחדש וגמרנו. את יודעת מה מחכה לי בבית? מקסימום תתגרש ונתחתן. Je sais pas si vous vous rendez compte, mais le 139, il continue. C'est vraiment le pays des miracles. Pour un miracle. Cheers. Doctor.
יוני מת.